שלום לכולם, החלטתי להראות לכם משהו מגניב, ציור אוטומטי, autodraw.com. באתר הזה בעצם אפשר לנסות לצייר כל מיני דברים, ואז על ידי Machine Learning, זאת אומרת בינה מלאכותית, האתר יותר נכון ינסה לנחש מה אתם רציתם לצייר. טוב, מספיק דיבורים, בואו בעצם נראה מה זה עושה. בואו ננסה לצייר, אני יודע מה, אופניים, אופנוע, תכף נראה. שימו לב, למעלה כבר מתחילות להתקבל תוצאות. ממש לא טוב לצייר דרך אגב. שימו לב, יש כאן אופניים ואופנוע. עוזיה. בואו נצייר משהו אחר. ננסה לצייר, אני יודע מה, פרח אולי. נצייר את העיגול המרכזי, עלי כותרת, אני ממש ממש לא טוב בלצייר במחשב. נצייר את הגבעול, תעלים, שימו לב, אשכרה זיהה שרציתי לצייר פרח, בית, זה נותן לי מרעיון טוב, בואו ננסה לצייר בית. זה בית קלאסי, גג משולש, נעשה עוד דלת, שימו לב יש פה כבר זיהויים של בתים, אבל בואו נתקדם עוד קצת, נעשה לו גם ערובה, עשן, חלונות, כן, כן, ככה אני מצייר בית. והנה, יש פה בתים שהם דומים, מזכירים, אני יודע. יכול לשמש כבית בצורה כלשהי. בואו נצייר גם אדמה. זה הכי טוב שהולך לקרוץ. הנה בית. נזיז את זה רק. הנה, יש לי פה בית, פחות או יותר בית כזה התכוונתי לצייר. אתר נחמד, autodraw.com, תנסו.